ספר לנו על הטיולים שלכם פה באוספיה. וואלה, שמע, כל אחד צריך לראות את עדת הדרוזית ואת המחיה של הכפר אוספיה. היא פשוט מדהימה ומריבה, כל אחד צריך לראות את זה, ממש. וגם הילדים, אין כמו ילדים שאני מטייל איתם ואוהב אותם, סקרנים, פשוט ילדים הם ברכה, הם שמחה, שמחה, מדהימים. אוקיי, עכשיו אתה יכול לספר לנו קצת על אוספיה עצמה? אבל אוספיה עצמה, מה, אוספיה היא מדהימה, היא מרגשת, היא מדהימה, עולם אחר. אוספיה קודם כל ההיסטוריה, אין כמו ההיסטוריה, לפי מחקרים ארכיאולוגיים, נמצאו שרידיה של אוספיה מאז תקופת הברונזה, ועכשיו אתה בטח שואל את עצמך, אני יהודי, אני אין חיים, אני לא יודע מה זה תקופת הברונזה. אז תקופת הברונזה זה 3,300 שנים לפני הספירה במזרח התיכון, אוקיי? ועכשיו תקשיב, בשנת 2003 אוחדה אוספיה עם דלית אל כרמל, ומאז חשבנו, למה לא לעזוב את דלית אל כרמל? ואז זה מה שקרה, בשנת 2008 הכנסת אישרה חוק שביטל את הייחוד עם כרמל. ועכשיו, אולי לא תאמין לזה, אבל שמע, בשנת 2009, בזמן הבחירות ביישוב, בית המשפט המחוזי בחיפה ביטל את תוצאות הבחירות בגלל איזה זיופים מזויפים של הורסי שמחות כאלה. וואו, תודה. עכשיו בוא תספר לנו קצת על הספורט שאתה אוהב פה באוספיה. וואלה, הספורט פה, חיות פה, ממש ליגת העל, לא כמוכם, הישראלים שעליתם חצי פעם למונדיאל. אצלנו יש פה קבוצות כדורגל, פיצוץ לגבות. מתעמלי קראטה כולם, חגורה שחורה. ועכשיו, שחקן הכי טוב בעולם שמייצג את הדת הדרוזית בכדורגל, תופים בבקשה. קני סייף, אגדה בעולם הכדורגל. תודה רבה. אוקיי, נראה לי שסיימנו היום. נתראה בתוכנית הבאה של... דרוזימניה! כן, אנחנו תיירים, ובאנו קצת לראות על אוספיה. אני אומר לך את האמת, קצת, אתה יכול לספר לנו קצת? שופטתי, לטובה או לרעה? בטח שופטנו לטובה! נראה שופטתי לטובה, אז אתם רוצים לשמוע קצת על אוספיה? אתה יודע, אני קודם ראיתי שקצת הסתכלתם על הדגל, שהתעניינתם בו, אז אני רוצה קצת לספר להם על הדגל. רוצים לשמוע? למדנו בחטיבה ביחד. זה כיף, יפה לחבור. אז אתה רוצה שאני אספר לך קצת על הדגל? כן, מאוד. יאללה, אז בואו נתחיל. פרסט, בדגל של אוספיה יש 5 צבעים. כל אחד מהם מסמל משהו שונה. אחד, הלב. האדום מסמל את הלב ואהבת הזולת. לא כמוהם שזורקים את האוכל בפחים, לא כמו צריך. הצהוב, דחיתה, דסן וחיתה. הכחול, השמיים והאמונה בגד. והלבן, שזה בעצם התואר והאור. ואחרון חביב היום, שמסמל את האדמה ואת החיים. וואו, ממש מעניין כאן, טוב שלא לקחת אותי לנתניה. לא רציתי להזמין אותו לקרפלה. יאללה, ביי. אני חייב ללכת לבלגיה, מטוס מחכה לי בשדה. יו, ראית את זה?